היו שלפנינו, בו ניתן להבחין במזלות ובכוכבים של תאומים וסרטן, לקוח מתוך האנציקלופדיה נפלאות הבריאה ונדירויות היצירה, אג'אי בלמחלוקת ורראי בלמוג'ודת. אנציקלופדיה אוניברסלית זו חוברה על ידי הגיאוגרף זכריה בן מוחמד אל-קזוויני, אשר נפטר בשנת 1283, ומוצאו היה מהעיר קזווין שבמערב איראן. המאה ה-13 הייתה רצופת תהפוכות ואסונות באסלאם. ב-1258, בגדד, בירת האסלאם והחליפות, נכבשה ונחרבה באלימות רבה על ידי שבטי המונגולים. רבים מחכמי האסלאם פירשו את חורבן בגדד כסימן יום הדין הקרב שבו הזמן יעמוד מלכת. טראומת הכיבוש המונגולי ערערה את תפיסת העולם והזמן ומחתה הרבה מן ההישגים התרבותיים והמדעיים של האסלאם. בעקבות זאת נוצר הצורך לתעד ולשמר את הידע והמדע, תפקיד אותו מילאה האנציקלופדיה האוניברסלית נפלאות הבריאה שחיבר אל-קזוויני. האנציקלופדיה מתארת באופן שיטתי והיררכי את העולם. היא מתחילה בכס של אללה ומלאכיו, עוברת דרך האסטרונומיה השמימית, השמש והירח והכוכבים והמזלות, מתעכבת על החי, הצומח והדומם, וחותמת בפרק מרתק ומאויר על מפלצות מופלאות ושדים החיים בקצוות העולם. אין פלא שנפלאות הבריאה של קזוויני הפך לאנציקלופדיה הפופולרית ביותר באסלאם בימי הביניים. נפלאות הבריאה של קזוויני היא למעשה דייג'סט ידע אליו פנה כל מבקש דעת, כפי שהיום אנחנו פונים לויקיפדיה או לאנציקלופדיות אחרות. נפלאות הבריאה משלבת ומסנכרנת בין הזמן הנצחי של מלאכים וישויות על לבין הזמן החולף של גרמי השמיים והמזלות אשר שולט במחזור הטבע והקיום האנושי. קבוצות כוכבי התאומים והסרטן אשר מסומנים באיור שלנו בנקודות זהובות בתוך הדמויות משחקים גם הם תפקיד בזמן החולף. ישנם עותקים מאוירים רבים של אנציקלופדיית העולם של קזוויני, השמורים כיום במוזיאונים וספריות ברחבי העולם. אך האיור שבמוזיאון לאומנות האסלאם שלנו שייך לכתב יד יפה ונדיר במיוחד שנוצר בעיראק או טורקיה במאה ה-15, אשר מכונה הקזוויני של זר. דפים נוספים מכתב יד נדיר זה שמורים בפרר ארט גלרי בוושינגטון. סגנון האיור בצבעים רכים והצלות עדינות אופייני לציור האסלאמי בתקופת המונגולים בו הזמן עמד מלכת.